ואם לא די בפעילות הפלילית המוכרת בדרום תל אביב, באחרונה עדים התושבים לתופעה חדשה, שיעורי נהיגה פיראטיים מסוכנים בחניוני האזור. המשטרה בינתיים מתקשה לשים סוף לתופעה. אלישע בן קימון מדווח. כמעט בכל ערב, כשהחניון שברחוב מטלון מתרוקן, הוא הופך לאתר שבו מקיימים הפליטים מאריתריאה שיעורי נהיגה פיראטיים. בלי ממש ניסיון להסתיר, בלי אורות ועם סיבובים מסוכנים, מתחלפים הפליטים ברכב בסיומו של כל שיעור. אחד מהם מהמסתננים שהרכב שייך לו, פשוט מאוד מביא את החברים שלו ומעביר שיעורי נהיגה. אתה פשוט מאוד רואה את זה שהוא פשוט מאוד מלמד אותם איך לנהוג. ואתה רואה שהבן אדם שנוהג אין לו רישיון. כי לא פעם ולא פעמיים שעברתי מכאן, פשוט מאוד כמעט ונכנסו בי. אחרי שעה שבע כבר אין פה אף אחד, ושים לי פה טושים, סודנים, אריתריאים. לומדים פה נהיגה? בסופי השבוע התנועה בחניון מתגברת. אם בתחילה היה מדובר ברכב אחד, הרי שבימים האחרונים מגיעים לכאן יותר רכבים. זה שניים ושלושה קבוע, רכבים מסחריים, רכבים פרטיים, שפשוט באים והולכים, עושים כמה סיבובים, חצי שעה בערך שיעור. שלום בה, יוצאים בדיוק לפני שהמשטרה מספיקה להגיע, אם היא בכלל מגיעה. אני לחלוטין מפחדת. אני לא יצאת מהגינה כשהם עושים את זה פה. באיזשהו שלב הם מפסיקים את הנסיעה הזאת של התורנות, ואז הם נוסעים לכביש. גם לאחר פניות חוזרות ונשנות למשטרה, הנושא לא טופל. התשובה שקיבלתי מהשוטרים שהגיעו וראו את המסתננים אמרו לי, היית אומר לנו שזה אפריקאים, למה לא אמרת לנו? מה זאת אומרת? אומרים לי, אין לנו הרבה מה לעשות אלא רק להחרים להם את הרכב. מדיניות הענקת הרישיונות מעט סבוכה בנוגע לפליטים. לרובם אין כלל רישיון נהיגה, ולאלו שיש מחזיקים ברישיון מהאום שהוא בעייתי וקל לזיוף. מישהו צריך לבדוק את הרישיונות האלו, לבדוק שהם ברי תוקף, לאפשר למשטרה לבצע פעולות אכיפה ולעצור את התופעה המסוכנת הזו. נהיגה של מסתננים במכוניות ללא רישיון, בכל מקום, בחניונים, בכבישים, מול כל מדינת ישראל, הוא בעצם התוויה מאוד ברורה שלהם כלפי אזרחי מדינת ישראל. אנחנו פה לעשות ככל העולה על רוחנו, מה שאנחנו רוצים, ללא חוק וללא עוררין. התושבים באזור מתכוונים לפנות גם למשרד התחבורה בעניין, ומנסים בכל הכוח למגר את התופעה שהחלה בקטן, ולאט לאט מתפתחת.